שלום לך יקירתי, אני יודעת שכבר צילמתי סרט אחד היום, אבל אני רוצה לצלם עוד אחד. תראי איפה אני, בים. בבוקר צילמתי מהמרינה בהרצליה שנמצאת ממש כאן, ואני נמצאת כאן עכשיו בים עם לא פחות ולא יותר מאשר שלושת ילדיי. לא אצלם אותם, לא אראה לך אותם, אבל הם פה, מסתובבים סביבי, משחקים. ואני רוצה להלל ולשבח את הספונטניות. זה כל כך כיף לעשות דברים באופן ספונטני. זה כל כך כיף, זה נותן טעם לחיים, זה נותן אושר, זה עושה הפתעה, זה משנה לנו משהו במהלך היום, בשגרה הרגילה והמשעממת שלנו, גם אם היא לא משעממת דרך אגב. זה כיף, לא נורמלי, לעשות דברים באופן ספונטני. אז נכון, אנחנו לא בדיוק מוכנים, אנחנו לא פה עם בגדי ים, ולא עם אגבות, ולא עם כף לחפור ולהכין ארמונות בחול. ובכל זאת, אנחנו נהנים, והילדים שלי עושים חיים תמונה קטנה. קטנה, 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 הם לא אוהבים שמצלמים אותם, זה הגדול שלי. ואלה השניים האחרים. זהו, זה רק הוכחה קטנה לזה שהם נהנים. הים מדהים, מדהים, איזה כיף. המים נעימים, נקיים באופן יחסי, ואין לי מה להגיד, פשוט לכי ותעשי משהו ספונטני, לכי תעשי משהו חדש שלא עשית הרבה זמן, סתם ככה כי בא לך לחיות את החיים וליהנות מהם. באהבה גדולה.